פה עולה כמעט 300 שקל רק לידיים, וזה במינימום, לרוב זה עולה גם יותר. בעיניי זה מחיר מופקע, בייחוד כשהישראליות עושות לק ג'ל הרבה יותר טוב. וממש לפני שעזבתי את הארץ, אחותי הקטנה לימדה אותי שיטה שחוסכת לי כסף, חוסכת לי זמן, ואני יכולה לעשות איזה דוגמה שאני רוצה בציפורניים מתי שאני רוצה. בואו נעשה פרסונלס. יש פה בעצם ציפורניים במלא דוגמאות. אלו במלא צבעים, אלו, כאלו. אני משתמשת בשיטה הזו כבר 4 חודשים. חיכיתי כדי לראות אם אני באמת ממליצה לכם על זה. אז איך עושים? מזמינות משיין איזה ציפורניים שאתן רוצות, כל אחד כזה עולה 7 שקלים. לא משתמשים בדבק שמגיע עם הציפורניים. אני משתמשת בדבק הזה מביוטיקר. מלא בנות הגיבו לי שהוא לא טוב, לא יודעת לי הוא עובד. אם אתן רוצות אתן יכולות לנסות את של סקרה, אני פשוט לא השתמשתי בשל סקרה, אז אני לא רוצה להמליץ לכם על משהו שלא השתמשתי. הציפורניים מחזיקות בין 2 ל3. אני עכשיו בדיוק הורדתי ציפורניים שהייתי איתם 22 יום, שזה 3 שבועות ויום. אז שלב ראשון תיפטרו מהלק ג'ל שהיה לכם, תורידו אותו לחלוטין, ואחר כך אתן מקצרות את הציפורניים לחלוטין. אני יודעת זה קשה, אני יודעת גם לי זה היה קשה, אבל צריך לקצר את הציפורניים לגמרי. ואז אתן לוקחות את הציפורן, אתן משייפות אותה בצדדים שלה, כדי שכשאתן מדביקות את הציפורן המלאכותית, הציפורן הטבעית שלכם לא תבצבץ מהצדדים, וזה ייראה כמה שיותר אמיתי. מה שממש חשוב זה להחליק את כל הציפורניים ופשוט לשייף אותן מלמעלה, להחליק אותן לגמרי, שלא יהיו שום בליטות. כל חבילה כזו הציפורניים מגיעות במלא גדלים, ומה שאתן צריכות לעשות זה פשוט להתאים לכל ציפורן את המידה המתאימה. איך עושים את זה? כל ציפורן רשומה מידה. נגיד על הציפורן הזאת אתן יכולות לראות שכתוב את המידה 3. על זו כתוב 9. ככל שהמידה יותר גדולה, ככה הציפורן יותר קטנה. זאת אומרת שאם כתוב על הציפורן 12, היא כנראה תתאים לכן לזר. ואם כתוב 1 או 0, אז היא כנראה תתאים לכן לאגודל. אתן פשוט צריכות לנסות ולראות איזה מידה מתאימה לכל עץ. פה את הציפורניים, כזה אחד ליד השני, של 2 הידיים עם כל המידות. האגודל, ואז פה זה הזר. אני אוהבת להתחיל מיד ימין, זה פשוט יותר נוח לי. אז קודם אני עושה את הציפורניים ביד ימין, ואז אני עושה בצד שמאל. תקשיבו, בבקשה תיזהרו עם הדבק, תעשו את זה על משטח או משהו כדי שלא ידבק לכם באיזה שולחן חשוב ויפה בבית. תוציאו בזהירות, תחזיקו בזהירות, כדי באמת שזה גם לא ייגע לכם באור או דברים כאלה, תימנעו מזה. מורחת על כל הציפורן ממש כמו לק, ואת הכמות חומר הכי גדולה אני שמה במרכז הציפורן. היא באה מלמעלה ומשטיחה את זה למטה ולוחצת לפחות כמה שניות כדי שזה יתקבע. תשתדלו ללחוץ כזה בכל הצדדים כדי באמת שהדבק ידבק בכל החלקים של הציפורן. נסמות את הציפורן, תנסו ממש להכניס אותה טיפה מתחת לקוטיקולה. ציפורן ראשונה, ואני ממשיכה לעשות ככה בכל הציפורן. יד אחת, צ'ק. ותראו איזה מושלם זה יצא. וסיימתי את 2 הידיים, החלטו איזה מושלם, זה אומר כאילו מניקוריסטית, כאילו הכי מקצועית עשתה את זה. תשתדלו לא לשטוף ידיים לפחות איזה שעה-שעתיים מהרגע שעשיתם את זה, כדי שהדבק באמת יוכל להתקבע. איך מורידים? מה שאתן עושות זה פשוט לוקחות קערה עם מים רותחים, לא רותחים מדי, שלא ישרוף לכם בידיים, ושמות שמן זית, ופשוט משרות את הידיים בפנים 20 דקות, 20. תהיו סבלניות, שימו איזה פרק בטלוויזיה או משהו, ופשוט תחכו עם הידיים. אז מה שאתן עושות זה פשוט אתן לוקחות כזה לשיניים, ובאות מהציפורן למעלה ומעיפות אותה.